היי, מה קורה? מה נשמע? היום אני נמצאת במקום קצת שונה מברגיל. אני יושבת פה על המיטה שלי, כאילו, לא על המיטה שלי, ליד המיטה שלי, על הרצפה שלי, כי פשוט היה בא לי לפתוח את כל המתנות האלה שנמצאות שם, שאני קוראת להם מתנות, כי זה דברים שקיבלתי מיחסי ציבור ודברים שהזמנתי בעצמי, לעצמי. אני אספר לכם משהו קצר, ואני ממש מקווה שזה יהיה קצר. יש לי פה את המתלה שנמצא לידי, ושהסתכלתי עליו, אז זה פשוט היה נראה לי כמו עץ קריסמס כזה, ומתחת היו לי את כל החבילות האלה שקיבלתי. אמרתי, אוקיי, זה ייראה כזה נחמד אם אני אעשה, אתם יודעים, כמו שיש את העצי קריסמס האלה ופותחים את המתנות. וניסיתי שזה ייראה יפה, אבל פשוט לא, ואז הגעתי למצב שאני פשוט יושבת פה על הרצפה ומראה לכם מה קיבלתי. דבר ראשון, ונראה לי שזה הכי חדש, קיבלתי את שני המוצרים האלה של קליניק, שזה קרם פנים ומגבונים להסרת יותר תאי אור וניקוי הפנים. אז ניסיתי את שני המוצרים, ובינתיים מה שהסקתי עליהם זה שהקרם פנים יש לו כאילו, הוא מהקרם פנים הלחותי, אבל קצת יותר אטום וכבד. כאילו, הוא לא כבד לי על הפנים, אבל הוא מרגיש יותר אטום ויותר ממלא את האור. זה הכוונה שלי. שכאילו, אם אני שמה אחריו איפור ומייקאפ, אז זה יושב הרבה יותר טוב מאשר קרם שהוא יותר לחותי, ואני קוראת לזה נוזלי כזה. במגבונים דווקא הם מסירים אחלה איפור, רק צריך להיזהר קצת בעיניים. הדבר הבא ששלחו לי זה את התיק הזה, זה תיק גב מלאסטר, שאני אשאר לכם קישור אליו למטה בתיבת המידע. יש לו צבע כזה יפה שאני מאוד אוהבת, שזה מין חום אפור. אוי, משגע. כמו שאפשר לראות, אני דוחסת בו המון דברים, והוא התיק האהוב עליי. כאילו, אני אוהבת להחליף המון תיקים, ואני אוהבת לשנות מדי פעם, ובהחלט שזה התיק הכי אהוב עליי, והכי כאילו, שמחזיק את כל מה שאני צריכה. ועכשיו, אסוס. אז בגלל שהיה גם את הבלק פריידיי, גם את הסייבר מנדיי, אז בבלק פריידיי היה להם הנחה מטורפת באתר, וקניתי שני זוגות נעליים. הזוג הראשון זה הזוג הזה, זה ממש בצבע של הסוודר שלי. ואני ממש ממש אהבתי את הסטייל הזה של הנעל, שפה זה טיפונית יותר צמוד, זה מגף עם עקב, וכל מה שאישה צריכה. כאילו, זה באמת הדבר הכי הכי מושלם, נעל נוחה בטירוף. וקניתי את הנעל נאצנץ הזה, ש אני חייבת להודות, זה האהבה החדשה שלי. זה כאילו משדרג את המראה בשנייה. את יכולה לשים את הדבר הכי פשוט בעולם, קפוצ'ון עם משהו עם ג'ינס, ואז את הנעל הזאת, וזה יקפיץ לך את המראה, ויקפיץ לך את הלוק, ואני כל כך אהבתי. שני הזוגות האלה עלו לי 300 שקל. הדבר הבא שקיבלתי זה מגילטי, וכמו שאפשר לראות, זה הקופסת נובמבר שלהם. זאת אומרת שקיבלתי את זה לפני כמעט חודשיים, ועדיין לא פתחתי את זה, ושיים און מי, כאילו, איך אני יכולה לחכות? אז דבר ראשון שאני רואה שיש לנו פה זה השמן ארגן להזנת הציפורניים של אורלי. אורלי זו חברה מאוד טובה ששמעתי עליה, ומאוד נחמד לנסות ולהשתמש בזה, אבל קודם אני צריכה ציפורניים. הדבר הבא זה, יש לי פה מברשת של מיקאלה, מספר 46. בואו נרגיש אותה. אוי, היא נראית לי מושלמת להנחת קונסילר, או אוי, היא מרגישה כל כך נעימה. יש לי פה את הסט צלליות של אופרה. כן? לא. זה בלאש. סתומה. בלאש? זה כאילו סמקים? בחיים לא ראיתי גודל כזה של סמקים. בואו ננסה נגיד את הצבע הזה. כאילו זוהר כזה. יפה, אהבתי. והדבר האחרון זה של המיקה, שזה מרכך לשיער. אוי, מגניב בטירוף. כי יש לי את השמפו של המיקה, ואז תמיד אני מתבאסת שאין לי מרכך של המיקה, כי זה כזה, הריח שלו כל כך טוב, ואז את שמה מרכך של משהו אחר, וזה הורס את כל הריח, וזה בסה בטירוף. תודה רבה. הדבר הבא שקיבלתי זה בושם של אייזנברג. בואו נריח את הריח. האמת שהריחתי אותו, אבל אני לא זוכרת איך הוא מריח. נראה ככה. ריח נעים. בהרגשה הראשונה הוא קצת מרגיש לי מבוגר מדי, אבל כשמריחים אותו יותר ויותר, דווקא הוא מריח נורא עדין כזה. אני חייבת להגיד, כאילו, נכון, יש את הפסמים של הגברים, אני פשוט חולה עליהם, אני יכולה לקחת לאבא שלי את כל הפסמים ולשים עליי, כי אני פשוט מאוהבת בריחות של הגברים, והוא כאילו, יש לו מין ריח כזה של I'm sorry, but הוא קצת מזכיר את הריחות של הפסמים של הגברים, ואני ממש ממש אוהבת את זה.
שלושת המוצרים האלה מהשקה שהייתי בה, השקה מאוד חביבה כזאת, והיה אוכל ממש טעים, והיה הסברים על כל המוצרים של חברה אוסיס, של שוורצקופן, משהו שאף פעם אני לא יודע להגיד את השם הזה, וסורי. הדבר הראשון זה Tame Wild, שזה בעצם להפחית את כל הפריזיות בשיער, שזה קרם. הדבר הזה, שזה קוראים לזה Dumped, שזה בעצם לעשות מראה רטוב. אם אתם מכירות את המראה הרטוב שקים קרדשיין עושה, אז היא כזה משטיחה את זה פה וזה נראה כזה רטוב ופרש, וכאילו עכשיו היא יצאה למקלחת ונראית מושלמת, אז זה בדיוק כזה עושה את אותו אפקט. ויש את המוצר הזה שזה קורל אני, קורל אני, שזה בעצם אחרי שאת עושה טלטלים ובייבליס, זה שומר עליהם, וגם זה קרם. את האמת שעוד לא ניסיתי את הזה שיוצר מראה רטוב, אז אני לא יודעת להגיד לכם, אבל כן ניסיתי את שני אלה. זה ששומר על הטלטלים הוא באמת לא כבד כזה, מאוד חששתי להשתמש בו, כי לשים קרם על טלטלים, מה? וגיליתי שזה דווקא די נחמד, אז סבבה. והדבר השני, שהוא מפחית את כל הפריזיות, מושלם. הדבר הבא שאני הולכת להראות לכם, אתם בטוח מזהים כבר פה, וזה קיילי קוסמטיקס. אז הזמנתי עוד ליפקיט של לוב בייט, שזה מה שנמצא לי עכשיו על השפתיים. אני פשוט מאוהבת בצבע הזה, כזה ויימפייר, ערפל. אפל כזה, ואני פשוט התאהבתי. הזמנתי ליפ גלוס, שדווקא מטר אמרה לי תזמיני ליפ גלוס, ואני מאוד מאוד מרוצה. אטום בטירוף, יש עוד צבע מושלם. הזמנתי את גוון שקוראים לו לייק, כאילו איזה שם חמוד לליפ גלוס. זה נראה ככה, אני אעשה לכם סוואץ' קטן. תקשיבו, צריך להשתמש בדבר הזה כל כך בזהירות, כי זה מוציא מלא מלא חומר. וקניתי את הפלטת הברונז שלה שכל כך רציתי, ו... בטוח אתם ראיתם את זה בבלוג מסוים שכבר הראיתי, ומושלם, מושלם, מושלם. הדברים הבאים שאני הולכת להראות לכם הם מחברה שחברה פה מהיוטיוב פתחה חברת קוסמטיקה, כזה איפור ודברים כאלה משלה, וקוראים לזה מיקה. ואני ממש מאחלת לך המון בהצלחה המיתוש עם החברה הזאת. אז היא שלחה לי כמה דברים כדי להתנסות. את האמת שאני חייבת קודם כל לדבר על המסיר איפור המושלם שהיא שלחה לי, שאני כמעט הוא נגמר לי ואני ממש ממש אהבתי אותו. היא שלחה לי גם את הפלט הצלליות האלה, שזה גוונים כאלה שאני אוהבת. היא שלחה לי את הפלטת שימרים האלה. אומייגאד. אומייגאד 2. אומייגאד 3. אוי, אני מורחת פשוט עקום, אבל יש לזה פיגמנט מטורף. אומייגאד, אומייגאד. היא שלחה לי גם לגבות, אוי, מושלם, אני בדיוק צריכה לגבות. והיא שלחה לי את הפריימר הזה, שגם אני צריכה פריימר. וואי, היא שלחה לי בדיוק דברים שאני צריכה. איזה מתוקה. אוי, זה מרגיש טוב, זה מרגיש טוב הפריימר הזה. אוקיי, אז קיבלתי עוד קרם פנים, קרם לחות, של החברה HL מהסדרה Always Active, מולטיוויטמין. אז זה נראה ככה, את האמת שגם את זה כבר ניסיתי, יש לו... כאילו, זה מהקרמים שאני מאוד אוהבת לשים דווקא בלילה, כי הם נורא לחותיים, נורא נוזליים, כמו שאמרתי שהוא יותר אטום ואז כיף יותר לשים אותו אחר כך, כיף לשים אחריו איפור. זה מהקרמים שדווקא יותר... כיף לשים אותם בלילה, ואם כי בא לך לפנק את עצמך, שורח נורא טוב. הסדרה מכילה ריכוז גבוה של ויטמינים חיוניים המיוחסנים במיליק לקלפסולות, ופועלת ביעילות רבה להמרצת האור הזנתו והאטת תהליך ההזדקנות למראה חלק, בריא וקורן. אני מקווה מאוד שאני לא אזדקן ממש ממש בקרוב, ואם כן אז זה יעזור לי. אוקיי, אז יש פה המון ויטמינים, ויטמין E, B, C, E, F, וכל דבר פה כאילו עוזר למלא מלא דברים. הדבר הבא זה מאתר שקוראים לו בלאש. בלאשס. אני חייבת להגיד שמי שאחראית על האתר שם היא פשוט מקסימה עולמית. לא פגשתי דברים כאלה, היא כל כך נחמדה. אם יש בעיה היא עונה כל כך מהר ו... אני חייבת להצדיע לך, כי את פשוט מדהימה. אז היא שלחה לי פה כמה דברים. הדבר הראשון זה המברשת שכבר יש לי אותה מריל טכניקס, שהיא מברשת מושלמת שאני חולה עליה. אז תודה רבה לך, כאילו אני פשוט מאוהבת במברשת הזאת. הם גם מוכרים שם באתר סיגמה.
ממש ממש שווה. אז היא שלחה לי את המברשת הזאת של סיגמה, מספר F40, שזה יותר מברשת זוויתית לפנים. אני אשים כאן, ווואו, היא פשוט נעימה. נעימה כל כך. היא שלחה לי את הדבר הזה, שזה ניקוי של הביוטי בלנדר. את האמת שאין ביוטי בלנדר מקורי, אבל קניתי את של ביוטיקר, וזה יהיה נהדר שאני גם אנקה אותו עם זה. זה בא ככה, אני אראה לכם. משטח לניקוי, שזה בצורה כזאת יפה, וסבון. אז ממש ממש שווה. נראה לי שבקרוב אני אעשה לכם כזה איך אני מלקה את המברשות שלי, ואז נראה ביחד, והכל יהיה מצוין ונהדר. והיא שלחה לי עוד שתי מברשות של סיגמה. מברשת אחת היא לאיילנר. אין לי איילנר ג'ל ואני אצטרך לקנות בשביל זה. בעצם יש לי. יש לי. והמברשת השנייה זה E35, היא נראית מושלמת. יש לי של סיגמה. אני לא זוכרת את המספר שלה, אבל היא מאוד מאוד דומה, רק שהמברשת היא בצבע שחור. אני יכולה כאילו לשחק איתם ככה כל היום. זה כמו אלה שאוהבים שעושים להם נעימי, אז ככה אני יכולה כל היום. תלטפו אותי עם מברשות של סיגמה. והדבר האחרון שהיא שלחה לי, שאת האמת מטר, זה כאילו אמור להיות פה שניים, ומטר לקחה לי אחד, שזה ביוטי בלנדר קטן קטן. אני מניחה שזה כאילו למטה, מתחת לעיניים, ולמקומות שקצת יותר קשה להגיע אליהם. אז זהו, זה היה כל מה שקיבלתי, כל מה שהיה שם, וכל המתנות שקיבלתי בעצמי, מעצמי, וכל המתנות שקיבלתי מיחסי ציבור או חנויות כאלה ואחרות. תודה רבה לכל מי ששלח לי, אני אוהבת את כולכם מלא מלא, ובזכותכם הם שולחים לי דברים בזכותכם, ואני פשוט רוצה להתקן אתכם בדברים חדשים שיוצאים יותר, אז אני פשוט אצטרך יותר לעקוב ולדווח לכם מה דעתי על כל המוצרים האלה. וואי, הריח של הבושם משגע אותי. אז אני עכשיו אלך לארגן פה את כל הדברים שמסביבי, ואני ממש מקווה שאתם נהניתם מהסרטון. אם כן, אל תשכחו לעשות לייק, ותבדקו את הגישורים למטה בתיבת המידע לכל הדברים. אוהבת אתכם מלא מלא מלא. ביי!